נתון קטע אדום, ואני רוצה להראות דרך נוספת לסרטט משולש כהה זווית, שהקטע האדום הוא גובה בו, אבל לא בתוכו. זאת אומרת שהוא יהיה גובה על המשך הצלע. אני עושה את זה בדיוק באותה צורה שעשיתי במקרה הקודם למי שצפה. אני מניחה את הזווית הישרה של המשולש בצורה כזו על הקטע, ומסרטטת קו. עכשיו בעצם הקטע הזה יהיה צלע או המשך של צלע במשולש. שימו לב, הנקודה השנייה של הקטע האדום תהיה פה קודקוד של משולש כזווית. אבל הפעם אני עושה את זה בדרך אחרת. אני פשוט מסרטטת פה קו, ובעצם יוצרת פה זווית כהה. עכשיו אני אסגור את המשולש. קיבלתי פה משולש כזווית, זאת הזווית הכהה. זה המשך הצלע הזו, וזה גובה להמשך הצלע.